שלום רב. סרטון זה יעסוק בהגדרת אתרים מהימנים. בכל מחשב שבו תרצו להיכנס לאתרי סיסמה לכל תלמיד, עליכם להגדיר תחילה אתרים מהימנים. כיצד נעשה זאת? נתחיל. להזכירכם, אנו עובדים בדפדפן אינטרנט אקספלורר. ניגש אל הצד השמאלי העליון של הדפדפן, לכפתור שנראה כמו גלגל שיניים. נלחץ עליו, נבחר באפשרויות אינטרנט. במסך זה ניגש ללשונית האבטחה. נלחץ על אתרים מהימנים, ולאחר מכן שוב על אתרים. נפתח לנו חלון נוסף. לעתים בחלון זה מופיעות כתובות אינטרנט שונות. נמחק אותן. נסמן אותן ונלחץ על הסר. כעת ניגש להוספת אתרי סיסמה לאתרים המהימנים. בשורה הלבנה, מתחת להוסף אתר אינטרנט זה לאזור, נקליד כוכבית נקודה סיסמה נקודה org נקודה il. כעת נוריד את ה-V מהחלון של דרוש אימות שרת ונלחץ על אוסף. נרד לכפתור למטה ונלחץ על סגור. בחלון הבא נלחץ על אישור. כעת סיימנו להגדיר אתרים מהימנים, וניתן לגלוש ללא בעיה באתרי סיסמה לכל תלמיד. בהצלחה.